וואלה טנקו הגזמת. פיני בץ. צבאיק! יום צופה. אחי תביא תקבל אופס. חניכים שכבה כולם קורצים, שחר ואתגר עושים חיים. סגים מצטרפים פה בריקוד, יום צופה עוברים דרגה גוז על מטר 40 כולם יודעים, איפה המדרבים אנחנו שואלים. ליל קופים כל החניכים עולים, יום צופה בירם אתם מוכנים. זה ברור שאתם באים, זה ברור שאתם באים. עידן הקרח הנושא סיד כאן, עולם כבר רוקד קמק זילבר לצופים שצועקים צהוב עולה, אז כל החניכים קופצים ואת הקרח פה שוברים, בשער כולם נכנסים, יהיה פה קר אנחנו מבטיחים. כמה בני סגי צריך בשביל להחליף נורה? 7 כמטומטמים! ואם עוד לא הבנת, כולם כבר בים. יהיה משוגע, יום צופה זה יום שקורה רק פעם בשנה. חניכים שכבה כולם קופצים, שחר ואתגר עושים חיים. סגים מצטרפים פה בריקוד, יום צופה עוברים דרגה גוז על מטר 40 כולם יודעים, איפה המדרבים אנחנו שואלים. ליל קופים כל החניכים עולים, יום צופה בירם אתם מוכנים. כן! זה ברור שאתם באים, זה ברור שאתם באים. שברור שאתם באים? צבאיק נרדם, כבר שם. דבר כזה אין מצב שמפסידים. איפה אייל גם יודף, אולי תחזרו כבר את המרכזים. אז הידיים באוויר כולם עכשיו פה מרימים עופש ונרקן בעננים. מהר קלעי והוואי וואי וואי גם יודעים שיום כזה לא מפספסים, ולא אכפת ממה שמדברים. ליום צופה הזה כולם באים. ואתם ביער ישנים, פעולות ומסדרים ואת קדימה מרידים. חניכים שכבה כולם קופצים, שחר ואתגר עושים חיים. סגים מצטרפים פה בריקוד, יום צופה עוברים דרגה אז בוא. חניכים שכבה כולם קופצים, שחר ואתגר עושים חיים. סגים מצטרפים פה בריקוד, יום צופה עוברים דרגה אז בוא. תראה קקה בורדס קומבינה! לידן! שאלון בריכטר? דס, אתם פה רישיון דסות! איזה מהם? שניהם! למה יש לו שלום כזה טוב בבוקר? כי הוא מרים קלפים! רגע, פיניטו? בקיצור, הם צופה משוגע. שכבת שחר.